חבר'ה, מאחל לכם כזה אוטו. מאחל לכם כזה אוטו. אח, איזה מרצדס. SLS. AMG. וואי, איזה אוטו מדהים. יו, אימא. יא בויה. אני רוצה אחת כזאת, חבר'ה. לא, אבל תכלס, אני מעדיף זדיק. תאמינו לי, תתנו לי את האוטו הזה ותתנו לי נינג'ה 300. וואלה, לא אכפת לי. לא אכפת לי, באמת, זה נשמע דפוק, אבל אני מעדיף אופנוע. לא מעדיף ארבע גלגלים, הנה, תראו. אני יכול לעקוף אותו עכשיו בשנייה. נותן גז, אופ, עקבתי אותו. הוא ממשיך לעמוד בפקן. אוי, זה אוטו מדהים אבל, יאללה, איזה יופי של רכב. איזה יופי של רכב! איזה אופה! גם אוטו, גם. איזו אלפא, איזו אלפא יפה, אך כפר עליה, איזו אלפא יפה. אבל שאני יכול לצלם אותה מקדימה. פורש 911 טורבו S. זה אוטו מפלצת. מפלצת. חבל על הזמן איזה רכב זה. אבל גם אותו אני עוקף. גם אותו אני אעקוף. עוד מעט. איזה אוטו, איזה אוטו יפה. אוי אוי אוי. בקיצור, חברים, עוד יום, עוד קטע שאתם אוהבים לראות. אני כבר נמאס לי כבר מהעבודה הזו, חברים. אני לא יודע למה אתם מתלהבים לראות כל הזמן שאני נוסע ומקשקש שטויות, אבל אם זה מה שאתם אוהבים, מי אני שיגיד לכם לא. בקיצור, נמאס לי כבר מהעבודה המזוינת הזו. כמה שנים אני כבר עובד בזה, וכל יום אותו דבר, אותו דבר, אותו דבר. כבר אין כוחות, אין כוח, אין חשק. אבל אין מה לעשות, זאת העבודה. זו העבודה שבחרתי לעצמי. זה כבר הרבה מאוד שנים, זה למעלה מ-20 שנה. זה כמעט 25 שנה כבר. וזה הרבה, הרבה. אם תחברו את כל הקילומטרים שעשיתי עם האופנוע המחורבן הזה, הכל ביחד. אני כבר הקפתי את כדור הארץ כבר אולי 400-500 פעם, אם לא יותר. אבל אין מה לעשות. כשעובדי הייטק למדו וחרשו בבית ספר, הרבה חברים שאני מכיר היום מסודרים, יושבים על משכורות של 60-70 אלף שקל. מהנדסי תוכנה למיניהם, וכל מיני פרופסורים למדעי המחשב, והיום הם מתפננים ואני עובד קשה. אבל אין מה לעשות, זה העבודה. רק שהגעתי לשלב כזה שכבר אחרי כמה עשרות שנים זה כבר מתחיל, איך אומרים, כבר לצאת מכל החורים בגוף. כבר נמאס. בכל בוקר להניע את האופנוע ולעשות את הקילומטרים. בקיץ, בחורף, זה לא קל. לא קל בכלל. אבל יש לי בלבטים, יש לי בוסים, באמת, חבל על הזמן. וזה לא כל אחד זוכר, עם בוסים כמו שיש לי. זה לא מובן מאליו. ולפחות בזה אני בורחתי. יש לי בוסית באמת מדהימה. נותנת לי את כל מה שאני צריך ויותר מזה גם. כל מה שאני רוצה היא אומרת לי בסדר.
מזרח רמת גן, גבר. וואלה אח שלי, אני באמת מעריץ אותך, אבל לפעמים אתה יכול לשגע לי את השכל עם התגובות שלך. אתה רוצה שאני אתחיל לצעוק על אנשים סתם? אני לא מחפש לריב עם אף אחד. אתה מבין אח שלי, כאילו התגובות שלך סבבה, חבל על הזמן, מפורטות, אמיתיות, אתה מדבר, רואים שאתה כותב מהלב, אבל אין מצב שאני אריב עם אנשים בגללך. כאילו אני, אל תקבל את זה כ... אני מדבר כ... בוא נגיד, כצחוק. לא כועס עליך אוכל, וחלילה מאוכזב ומעוצבן. לא, ממש לא. אבל הקטע שאתה מבקש ממני, אלק, אתה מצחיק אותי. הקטע שאתה מבקש ממני לצעוק על אנשים, כי אתה אוהב לצפות בזה, וואלה אחי, זה בעיה. אני אבוא למישהו, אני אתחיל להריב איתו על סתם, מה אני אגיד לו? יש לי חבר ביוטיוב, רוצה לראות אותי כועס וצועק על, על אנשים? זה נשמע לא, לא נחמד ולא כיף ובכלל לא בריא. למה זה סתם יתחיל להתחרקש עם אנשים בכביש, זה לא דבר נעים. אז אח שלי, כמו שאתה מביא לי ביקורת ואתה כתבת לי ביקורת, אני מקבל אותה באהבה. קבל את הביקורת הזאת גם באהבה ואל תתבאס עליי. סבבה מותק, אני לא מחפש לריב עם אף אחד. אני רוצה לגמור את היום הזה כמו שהתחלתי אותו, רגוע, שמח, מבסוט, מחייך, ולא בקטע של עצבנות ומבואז מאותו תקרית שחם וחיילה תקווה לי. כי לריב עם בן אדם בכביש זה הכי בעס אחי. הבנת? אז אח יקר, אוהב אותך, הכל בסדר. אם יהיו, אתה תמשיך לעקוב, אני לא נראה לי שאני לא אריב עם אף אחד. הלוואי באמת לא הייתי רב עם אף אחד בכביש, אבל לפי מה שנראה לי, בממוצע אני צועק, נותן צעקה או שתיים כמעט כל יום, כמעט כל יום. אז יש מקרים שאני לא אוהב עם אנשים, וזה דבר מבורך, כי אני באמת לא רוצה לערב עם אף אחד בכביש, לא בא לי על זה, זה לא עושה לי טוב. אבל גם הצעקות, אם צריך, אני צועק ואתה תהנה מהקטע. סבבה? סבבה. עכשיו, כל מה שאתה כותב, אתה כותב בכיף, אני רואה, תענוג לקרוא את ההודעות שלך, את התגובות שלך, באמת. יש לך תגובות ענייניות, מעניינות, כיף לקרוא אותן. אבל אתה כל פעם רושם לי, כל פעם אתה רושם לי, תכתוב תגובה, תכתוב תגובה. איזה תגובה אני ארשום לך? אם אין לי מה לכתוב, אני לא יכול סתם לכתוב, אתה מבין? אני קורא את כל התגובות, את כל התגובות שלך ושל שאר הצופים, את כל התגובות. אם התגובה עצמה לא נכנסת לשאלה, אין לי מה להגיד. תרשום שאלה, אני אגיב לך. הבנת, אח יקר? הכוח רמת גן, אוהב אותך, מוטק, אוהב אותך. סבבה? סבבה. הכל טוב. שוב אני יאללה בא יום טוב דני בואות הארץ עליי בואות הארץ עליי בקיצור חברים בדרך כלל שנייה אמריקה קיבל בקיצור חבר'ה, היום יום שלישי, היום יום שלישי, 22 לנובמבר, ה-22 ל-11, 2016. שעה 10:23 דקות, התחלתי את העבודה היום בשעה 8, עם נקודה ברעננה, כרגע אני בהרצליה. הרצליה רבתי, כמו שאומרים, קיבוץ כליל ים. ובתוך הרצליה אנחנו נזוז עכשיו להרצליה פיתוח לאזור תעשייה לחברת אמריקה ישראל
הארצי של תל אביב. חבר'ה, קיבלתי תגובה מאיזה בחור נחמד בקריית שמונה שאוהב לצפות, אוהב לראות את אזור המרכז, את תל אביב, את כל האזור הזה שהוא לא נמצא בו מדי יום כמוני או כמוכם. אז אח שלי, אתה בטח יודע על מי אני מדבר, אתה בטח מזהה אותך. לא זוכר איך קוראים לך, אבל אמרת שאתה גר בקריית שמונה, ווואלה, הנה עוד אחד, הנה עוד קטע וידאו נחמד בשבילך. אני מקווה שאתה נהנה. אם יש לך שאלות לגבי המרכז, לגבי בילויים, מקומות בילויים וכאלה, אתה מוזמן לכתוב לי בתגובות ואני אחזור. כל שאלה שאני יכול לעזור לך, אני אנסה לעזור לך. קיבלתי תגובה שלא ראויה בכלל שאני אתייחס אליה, כמו למה אתה מצפצף כל כך הרבה, ככה נוהגים בישראל. וואלה, יא בן אדם, בוא תנהג אתה 10 שעות ואל תפעיל את הסופר, ואתה יודע מה יקרה לך? ההורים שלך יצטרכו לבנוש את חברת קדישה. אתה יודע למה? בשביל להזמין לך מצבה. ואתה יודע למה מצבה? כי רחם נכנס בך כי הוא לא ראה אותך. הוא גם לא שמע כי אתה לא צפצפת. זו הסיבה למה אני מצפצף. למה הם לא סופרים אותנו ממטר, הם לא רואים אותנו ממטר. ובגלל זה אני מצפצף. אני מצפצף על כל הנהגים שנוסעים בפחדיות על 4 גלגלים. הבנת? אז ככה נוהגים בישראל. כן, לצערי, ככה נוהגים בישראל. אם היו נוהגים אחרת, והיו מכבדים אותנו, והיו רואים אותנו כמו המפגר הזה, ראיתם? הופה, הנה עוד מפגר, ראיתם? בשידור חי. אני לא מנסה ליפות פה את האמת, ואני מאוד אמיתי. ראיתם עכשיו פעמיים שתי נהגים
שלוקחים את ההגה שמאלה בלי להסתכל במראה. למה? כי זה לא מעניין אותם. כי אם זה היה רכב גדול, הם לא היו נכנסים שמאלה. אבל בגלל שזה דו גלגלי, אז הם שמים עליי זין, ומחליטים לקחת שמאלה. אז בגלל שאני מצפצף, אני מצפצף המון. נכון, נכון, אבל אין ברירה אחרת, חייבים. בשביל לחזור הביתה בריא ושלום, אין לי ברירה אחרת. הבנתם? אז לכל המלעיזים למיניהם, והליצרים למיניהם, שלא באמת עוברים על דו גלגלי, אל תשאלו אותי, אל תשאלו אותי למה אני מצפצף. זו מצווה לצפצף, חבר'ה, מצווה, אתם חייבים לצפצף. אם אתם לא תצפצפו באיזשהו יום, יפגעו בכם. וכשיפגעו בכם, זה כבר יהיה מאוחר מדי, אתם לא תוכלו לצפצף בפעם הבאה. אין. למה אתם תהיו עם ידיים ורגליים שבורות במקרה הטוב? במקרה הרע, כמו שאמרתי, ההורים שלכם יצטרכו להתקשר לחברת קדישא להזמין לוויה בשבילכם. אז אל תדפקו חשבון לאף אחד ותצפצפו כמה שאתם צריכים או כמה שאתם רוצים. וזה על מנת לחזור הביתה בריא ושלם. הבנת? יא חתיכת ליצן. תנסה לרכב 10 שעות כל יום ואחרי זה בוא נדבר. תדעו לכם, אם אתם תיקחו את הכביש כמובן מאליו, אתם תהיו בבעיה מאוד רצינית, חברים. כל נהג פה של פחית על 4 גלגלים הוא רוצח בפוטנציה. פשוט ככה, רוצח בפוטנציה. חלק. אבל השטויות שאני עושה הן בטח לא השטויות שהנהגים אחרים עושים. אתם ראיתם לבד את השתיים הפרזיטים הקוקסינלים האלה שכמעט הורידו אותי. אם הייתי נוסע טיפה יותר מהר, קרוב לוודאי שהייתי נדבק להם לשמשה אחורית. למה? כי הם לא הסתכלו במראה. אם היו מסתכלים במראה, הם לא היו לוקחים בכלל שמאלה. הם לא טטו, הם פשוט נכנסו שמאלה. בא להם להיכנס שמאלה, לא אכפת להם. הם סומכים עליי שאני אעצור. וזה הטעות הכי נפוצה. תמיד אתם סומכים על האחרים. אל תסמכו על האחרים. תסמכו על עצמכם. יד על הברקס ויד על הצופר. זה מה שאתם צריכים לדעת. כשאתם נוסעים בדו גלגלי, יד על הצופר ויד על הברקס. תמיד להיות באיקון. תמיד להיות באיקון. לא להיכנס לשאננות ולסמוך על נהגים אחרים שהם לא יעשו אותה טעות שעשו אחרים. אתם מבינים? אבל אין מה לעשות. זה התרבות נהיגה בארץ, כל אחד עושה מה בזין שלו. אז אם אתם עושים הבזיים שלכם, אני אעשה מה שבצופר שלי. מקובל עליכם? הכי טוב ככה. יש משפט חכם שאומר, אל תהיה חכם, תהיה צודק. אז אני משנה את זה, אל תהיה צודק, תהיה חכם. תחשוב ותעשה מה שאתה רוצה, כמו שהם עושים מה שהם רוצים ולא סופרים אותך ממטר. להם יש יתרון עלינו, הם גדולים, הם מוגנים, אנחנו לא מוגנים. אנחנו לא מוגנים, אני חשוף, אני באוויר, בחוץ. אני פגיע מהרבה בחינות, אחת הבחינות הכי רעות שיכולות להיות זה המזג האוויר. הכי רע שיכול להיות זה המזג האוויר.
בקיץ לא קל לרכב ככה על אופנוע 10 שעות בחום הזה. בחורף זה אפילו יותר מסוכן, כי הבלמות חירום שהרכבים האחרים עושים, אם אני עושה בלימת חירום קרוב לוודאי שאני על הרצפה. הבנתם? אתם צריכים לחשוב טוב טוב לפני שאתם עושים צעד. ואם אתם צריכים לצפצף, צפצפו, תגידו שאלון מרשה לכם. אני 25 שנה רוכב ככה, וניצלתי מהרבה דברים לא קלים, בזכות הצופר. ניצלתי ככה בזכות הצופר הרבה פעמים, הרבה מאוד. אז אתם צריכים להיות חוצפנים קצת, תהיו חוצפנים. העיקר שתחזרו בשלום הביתה. וכל הליצנים האלה שמגיבים, כמה אתה מצפצף, מה כמה אתה מצפצף? אם אני אתחיל להקשיב לכם, אני לא חוזר מחר הביתה. הבנתם? אתם יכולים לכתוב תגובות כאלה. התגובות שלכם לא ראויות בכלל, לא ראויות בכלל, בכלל, לתגובה ממנו. זה התגובה. וזה מה שאתם מתקבלים כל פעם שאתם תכתבו לי דבר כזה. רגע חברים, רגע. שימו שימו את הקוד. קיצור. כל העובד דו גלגלי שצופים בקטע וידאו הזה והגיעו עד לפה ובאמת רוצים לראות את הכל, אז תיישמו את מה שאני אומר לכם ותחזרו בחתיכה אחת הביתה, זה הכל, כל השאר תלוי בכם. שלום לך דינה היקרה. זהו? כן. יאללה ביי. קל להביאו לי חזרה לדואר, קל להביאו לי חזרה לדואר, לתיב הדואר. חבר'ה, זה לא שאני עובר באדומים, לא נותן זכות קדימה להולכי רגל, לא אומר לכם לעשות, לא להיות עברייני תנועה, בטח בטח שלא. אבל אתם צריכים להיות חשדנים כלפי כל רכב ורכב בכביש. ואם אתם טיפה חושדים בו שהוא נהיה קצת טמבל, פשוט תנו טיפצוף, מזה לא מתים. זה היה קרש.
תאמינו לי, כלום. שום דבר אחר לא, רק רעש. קלה, הביאו לי לתיבת דואר. תעביר אותי מכשיר, דני, עברתי מכשיר בגלל שלא יכולתי לתפוס אתכם במשרד. תעביר אותי מכשיר. המכשיר שלך שאתה מדבר ממנו הוא נשמע מאוד חלש, לא תקין. בקיצור חברים, תם ונשלם הפרק הזה. או, עכשיו אני שומע. כן, דני, חיובי, חזק וברור, בסדר. תודה. טוב, תקשיבו חברים, אני אסיים עכשיו את הקטע הזה, אנחנו עוד שנייה בדיוק נחזור. אני מחכה לעשות קצת חוצים מכיוון תל אביב, חולון, ראשון. ואנחנו נחזור בהמשך. לכם זה בדיוק שנייה, אצלי זה נראה כמו נצח. אנחנו ניפגש בהמשך. ביי חברים. שעה 1:30, אני אלי גל אלון, פינת תובל בתל אביב. בקרוב מאוד כל הקטעי וידאו מהעבודה על האופנוע, על הפתנוע, איך שתקראו לזה, יהיו יותר ארוכים. הם יגיעו לבערך שעתיים וחצי, משהו כזה, כל קטע וידאו. למה אני חיברתי שקע טעינה לאופנוע, ובגלל זה אני מוכן לעלות קטעי וידאו יותר ארוכים. אני אוכל תמיד להתאים את המצלמה אחרי שעה וחצי, שעתיים, ולצלם עוד שעה, שעתיים יותר. זה לא רע בכלל. כיוון התחנה המרכזית הישנה, רחוב אגרה, צריך להגיע ל-58, רחוב הרכבת 58. ולהגיע לרכבת אני צריך להיכנס בלגרדיה, you
צריך להגיע לגרדיה, ואז אני מתחבר לרחוב אגרה, ומשם לרכבת 58. גז, היום לא נראה לי יהיה לך איזשהו צעקש או שתיים. היום הכל מתנהל ברגוע, בקטנה, לאט לאט. מה קרה? אני שמעתי את החריקה שלו. נהג מונית חיוואן, אתה יודע למה? אתם יודעים למה? נהג מונית לא יצא בסדר? למה הוא דפק לו ברקס בבת אחת בשביל לעסוק נוסע. אבל גם הברינקס לא יצא בסדר, והסיבה הוא לא שמע מרחב, וזה גם מהווה בעיה. אחרי זה מרצדס יפה, היא 500, יא אללה איזה אוטו. בקיצור, הכוח, היום לא היה בלגן, היום הכל עובד באיזי, ברגוע, אין היום התחרטשויות עם אנשים, אין צעקות, הכל ברגוע. מה נעשה אח שלי, אני לא יכול לצעוק על כל אחד ואחד סיבה לי. חבר'ה, אני נכנס עכשיו לתחנה מרכזית, הישנה, זה הבית של הסודנים והאריתראים וכל החלאות אדם האלה שעשו לנו את החלק, שבו הייתי מבקר כל יום חמישי, ואני הולך הביתה מהבסיס ונכנס כל יום ראשון בשביל להגיע לבסיס. בכלל זה גדול בתור לדבר על 17, 16, 15, גיל 14, הייתי בא לפה הרבה. זה היה פה מרכז קניות, חבל על הזמן, אבל היום זה מקום שחבל על הזמן. צרה צרורה. אין פה כלום, יש פה סמים, זנות, אריתראים וכולי וכולי. אין פה שום דבר טוב במקום הזה. יש פה אנשים שגרים פה מפחדים לצאת החוצה בשעה 8 בערב.
בקיצור חברים, אתם רואים את זה? לא יודע אם אתם רואים. אבל חיברתי לי. רואים את זה? חיברתי לי מטען למצת, לטלפון. אני יכול להתאים גם את המצלמה ואת הבלוטות ואת כל מה שאני צריך שיקל עליי במשך היום. אני עכשיו נוסע להעביר את 58 כמו שאמרתי. Thank you.
שם. יכולה להביא לי פרטים? מגדל על, מגרשור 69 וביזינגוף 50, זו אותה כתובת. שם עוד תקסה. יש הרבה דרכים להגיע מאיפה שאני נמצא לשם, אבל מן הסתם אני מחפש את הדרך הכי קצרה. אבל היא הכי עמוסה. עוד רגע אנחנו בקינג ג'ורג' תל אביב, ממש קרובים לסנטר, לדיזינגוף סנטר. נו, סע, איזה כבדים, יאללה. כל אלה שיוצאים פה מחפשים בדרך כלל חניה, מה שהם לא מוצאים כל כך מהר. ונובעים מתאפנון. הלו, אמנו, איך את מרגישה? מה קרה? הבנתי. טוב, אני אדבר איתך בבית, מה, תרגישי טוב. ביי.
שמאלה. פאק! נו, באמת, אני צריך פה שמאלה. קדימה, הוא לוקח ימינה, איזה חמר. נו, מה? וואו, אביווה. יש להם מישמיש, יש להם חיים מישמיש.
ראיתם איך תשכחתי נפלו לי לעבור? ראיתם את זה? תלמדו חברים, תלמדו. לצפצף זה לא נורא. נותנים לכם לעבור, מכבדים אתכם, נותנים לכם לעבור, תגידו תודה. תרימו את היד. אם לא תצפצפו, לא יראו אתכם, ולא ישמעו אתכם, ולא יתנו לכם לעבור. אין ברירה, חייבים לצפצף, במיוחד קצת. לשים לב טוב טוב, שלא יעשו לכם מה שעשו לי בבוקר. ראיתם, שתי מכוניות, שתי מטומטמים, אחד אחרי השני חתכו אותי. חייבים לשים לב טוב טוב קצת. חייבים. יש אנשים נוסעים באלכסון. אני נזהר מהם. ראיתם את זה? תעבירו אחורה שנייה, תסתכלו מה הוא עשה הנהג עם היגואר. שמתם לב?
אוויר, זה בניין פנורמה. בניין פנורמי, בניין פנורמה בתל אביב, אני צריך קומה 4, אני עולה עכשיו קומה 4 עם האופנוע. זה היה טוב, הלאה איזה סלחות, איזה השכבות אפשר להביא פה, חבל על הזמן. כל הכביש הזה זה השכבה אחת גדולה, אבל אי אפשר להשכיר, למה כל הכביש, תסתכלו איך הוא נראה, איזה בורות יש פה. חבר'ה, הנה נהיית קומה 4, עוד קומה 1, יש קומה גליש. כן, שי, אני פה בקומה ד'. כן, אני במקום, שי, לאן אני לוקח? ג'אנה, אורוני. שלום, ג'אנה אורוני. אז מי יותר חמודה? יותר חמודה? אני צריך לקבל משהו לאישי. אישי. תודה רבה. תארי, תעשי את החבילה של... אללה, אני לא יודע, הוא בעייתי זה. חבילה של... חבילה של שבע. שבע. חזרה לחולון, יאללה. חולון. אני מציע לכם לראות הכל, לראות הכל, למה אתם אף פעם לא יכולים לדעת איזה קטע מעניין יהיה לכם בתוך הקטע וידאו. חוץ מזה שאתם נמצאים עכשיו בתוך תל אביב, נוסעים לחולון, נוסעים לראשון, הרצליות, רמת השרון, מה אכפת לכם לראות את זה? תראו את זה, תהנו. תעשו כמו שהכוח רמת גן רואה, הוא רואה את זה בחלקים, הוא לא רואה את זה בבת אחת. הבנתם? יום אחד נגיד רואה 20 דקות, אחרי היום עוד 20 דקות, אחרי היום עוד 20 דקות. הכי טוב. למשל, בקטע וידאו הקודם היה חלק מעניין שעשיתי משהו לגבי המצלמות מהירות. הראיתי לכם משהו יפה שאני עושה למצלמות מהירות. לא כתבתם על זה תגובה, לא דיברתם על זה, ואם הייתם רואים את זה, הייתם
מגיבים לי משהו בנושא, אני בטוח. אבל לא ראיתם את זה, אתם לא יודעים מה עשיתי למצלמות מהירות. חבל, חבל. ומי שכן ראה מה עשיתי למצלמות מהירות, מוזמן להגיב לי. אחי, את אלה אני אוהב, אוהב במרכאות, במרכאות כמובן, אחלה סרט. דקה אחרי שהעליתי אותו, אחלה סרט. איך אחלה סרט אם רק עכשיו זה עלה והאורך שלו זה שעה וחצי? אני לא מבין, מה הספקתם לראות את הכל בשעה וחצי תוך דקה? מה זה דבר זה? אני לא מסתמך על הצפיות בארץ, למה הצפיות בארץ מאוד נמוכות, מאוד, מאוד. מי שמכניס לי באמת את הדולרים הנכבדים שאני מקבל כל חודש את הפייפל מהערוץ, מהיוטיוב, זה רק מכל מיני מדינות בעולם. אתם, הצופים, נתח מאוד קטן לעומת הצופים מחוץ לארץ, מחוץ לגבולות המדינה. בלי כוונה להעלים אתכם, אבל כמה שאתם מסתכלים ורואים, אתם עדיין לא כמות נכבדה של צפיות כמו מדינות כמו ארצות הברית, רוסיה, פינלנד. יש לי מלא צפיות מהמדינות האלה, במיוחד מרוסיה, טורקיה, בריטניה. הרבה מסתכלים, המון רואים מבריטניה. אז קחו את זה בחשבון, אנשים יושבים וצופים.
השעה עכשיו 4 אחרי צהריים. אני בדרך לצפון תל אביב, לאזור תעשייה חולון. אני מאמין שאנחנו נסיים היום מוקדם. עוד שעה בערך, משהו כזה. ברחוב המלאכה בחולון, זה האזור תעשייה פה. אני בדרך חזרה עכשיו בכיוון רמת החייל, צפון תל אביב, כמו שאומרים. עוד מעט הסוללה הולכת להיגמר, חברים, אבל זה לא נורא, למה בימים הקרובים יעלו סרטונים הרבה יותר ארוכים. יהיו סרטונים של כמעט 3 שעות, חברים. כמעט 3 שעות, 4 שעות. Thank you.
פעם שלישית היום. פעם שלישית גלידה. ראיתם את הטמבל הזה? אין, אין, אנשים לא מסתכלים, לא אכפת להם. אמנם באתי מצד ימין, נכון, אבל זה נתיב לכל דבר. נסעתי בצד ימין של הכביש, ההוא החליט לחתוך. אין, אנשים מתפדרים, חבל על הזמן. חבל על הזמן. סתומים ברמה כואבת. יש הרבה כאלה בכביש, בשביל זה התחיל לזהר. מישהו יודע? תרשמו לי, תרשמו לי בתגובות מה זה הרכב הזה. זה לא פרארי, זה לא פורש. נכון? וואי, זה פרארי. לא נכון, איזה אוטו יפה. רגע, רגע, תן לצלם את הפרארי, איזה אוטו יפה. פרארי כזה. כן, אבל נראה לי פרארי מוזרה. אוטו דלק חברים, אמנם יש לי פול טנק, אבל אני אמלא עוד קצת
לא מזיק. לא מזיק. אני עושה עכשיו בעצם, אני מוציא אוויר מהמחל, ככה נכנס דלק בכמות יותר גדולה. אני מנער את האופנוע בשביל שממש ייכנס דלק עד הסוף. Thank you.